אני חושב שאנחנו צריכים יותר בצורה אינטנסיבית להיכנס, אבל בצורה מאורגנת, להפצה באינטרנט. וזה מה שייתן לנו כוח. זה גם כן יסדר אותנו, להיות מחוברות יותר. אנחנו יותר ויותר נוכל לעשות מהבית, בלי לצאת מהבית, כל הדברים האלו. אנחנו נוכל גם כן נרגיש עד כמה שאנחנו פועלות, כן? וכמה שמצליחות. ובאמת עכשיו הזמן של ההפצה ממש בכל הכלי נשק דרך האינטרנט. רק צריכים בכל זאת לקבל הדרכה, לקבלו הוראות מה לעשות ואיך לעשות, תדרוך אם צריך, אבל אנחנו צריכים הרבה ידיים כדי לתת מכת פרסום לחוכמת הקבלה. האינטרנט הוא פתוח לכולם, צריכים לחפש מקומות איפה שנשים יוכלו לפרסם את חוכמת הקבלה בכל מקום שרק אפשר. וזה יכול להיות בכל צורה שיהיה, ולאו דווקא בשם אישה. זה יכול להיות בשם גבר, לא חשוב. להרכין את הראש ולהמשיך ולגרום להפצה באינטרנט, ואז אנחנו נזכה באמת להתקדמות. אחרת אנחנו יכולים לדרוך במקום.